יעלה המסתייג יושב-ראש ועדת העבודה והרווחה, אשר הסתייגויותיו על פי ניסוחיהן הם הסתייגות דיבור בלבד, שכן כך הם נוסחו על-ידי הנסחיות כהסתייגויות דיבור. מה זה הסתייגות דיבור? למען הציבור שלא מבין על מה אני מדבר. למשל, מבקש חבר הכנסת להסתייג ולומר, במקום אחרי ההגדרה חוק החברות יבוא לפני ההגדרה, וכן במקום של תקנות לפי יבוא של תקנות שיותקנו לפי. אני מוכרח לומר ולציין לשבח את היצירתיות של היועצת המשפטית של ועדת הכספים. בבקשה. אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, אנחנו חברי הכנסת שמחוקקים מהחיים. ואנחנו, כמו כל אחד, לומד מניסיונו ומנסה להשית את זה על הכלל ולשפר את איכות החיים. אני אף פעם לא הסתכלתי בחשבונות הבנק של הוריי, פן יחשבו שאני רוצה לרשת מוקדם. אבל לפני כשנה, אני מסתכל בחשבון הבנק ואני רואה שאבא שלי, בן 87, התחיל לחסוך לפנסיה. יאריך ימים. כן, התחיל לחסוך לפנסיה. בתשלום חודשי של 500 שקל, אני ניגש לבנק, סוגר את החשבון, ואומר לו, לפקיד, הוא לא צריך פנסיה, אני רוצה למשוך את הכסף. ואז הוא אומר לי, תשמע, אתה לא יכול למשוך. היום אין לו יותר חיסכון הוני. כל מה שהוא שילם מינואר 2008, ישלם 35% מס במקור. אמרתי, לא יכול להיות. וואלה, לא יכול להיות. קבעתי פגישה עם נציב מס הכנסה נסרדישי. לכמה שנים? מינואר 2008, כל שקל שהוא משלם היום לקופה, 35% מס. אם הוא רוצה למשוך. כן. אבל אם למשל עברו 6 שנים. לא חשוב, אין יותר שנים. נגמר השנים. בוא, אני אספר לך מעשה. אז מה, מתי הוא יקבל את הפנסיה? אדוני היושב-ראש, אני אספר לך סיפור שהיה כך היה. פניתי לנציב מס הכנסה נסרדישי, ואמרתי, אני רוצה לספר לך סיפור. אז יש טירוף. אמר לי, איזה סיפור? אמרתי לו, תשמע, אבא שלי קוראים לו מר מועלם, עזרא, ולאמא שלי קוראים מרים, או מזל, ואבא שלי עבד מס הכנסה ומקבל פנסיה 8,000 שקל, והוא לא מאמין בבנק. כל חודש מקבל 8,000, עושה 8 גומיות של 1,000 שקל. בא למזל, אומר לה, קחי 8 גומיות. מועלם, תפרנסי את הבית. בחודש הראשון רואה גמרה 5 גומיות, נשאר לה 3. בחודש השני נשאר לה 3. בחודש השלישי מתחת למזרון. ואז מתברר פתאום שלשכנה מלמטה פרצו הבית, לקחו הכסף מתחת למזרון. אומרת לו, גברת מועלם, שמע, צריך לשים הכסף בבנק. אמר לה, לא מאמין בבנקים. אלה גנבים, לא מאמין. אמרה לו, אבל היא קיבלה מכות ולקחו לה הכסף. אמר, בשביל שלא תקבלי מכות, נשים הכסף בבנק. שם הכסף בבנק. מה קרה? הנכד הודיע שהוא הולך להתחתן. אמר מר מועלם, צריך לתת לו מתנה 10,000 שקל. בא לבנק, אומר, שמתי אצלכם 24 גומיות. אמרו לו, לא, שמת 24,000 שקל. אמר, הנכד שלי מתחתן, רוצה הכסף. מה אמר לו הקופה? אמרה לו, אנחנו ניתן לך את זה בתשלומים. אמר, איזה תשלומים? אמרו, 200 תשלומים. אמר, אני צריך הכסף לחתונה, הנכד מתחתן. אולי לא הסברתי טוב, הנכד מתחתן. תנו לי 200 תשלומים. הכסף, אומר, הכסף. אמרו לו 200 תשלומים. אמר, ואם אני מושך הכסף, אמרו לו, תקבל חזרה 16 גומיות. 8 גומיות, 35% מס, במקור אתה משלם. על מה ולמה? וואלה, הלכנו במלחמה שלקחה שנה. אני לא נכנס להצעת החוק לתיקון 171. אני מוכרח לומר לך שהסיפור סיפרת יותר יפה מזיכרונו לברכה שייקה אופיר, שדיבר על ברוך גנב בן גנב. ואז הלכנו, קודם כל שלחתי שר האוצר, אמר לי, לא יכול להיות כאלה דברים. אין דברים כאלה. והם הלכו, הסכימו ללכת לקראתי.
לקראתי. דרך אגב, כשאני באתי לחברת הראל קנתה את העוצמה, ואמרתי להם, תשמעו, אמרו לי, מה אנחנו נסדר לך? אמרתי, אל תסדרו לי. ובאתי ואמרתי לנציב, אמרתי לו, תשמע, אתה יודע כמה זקנים באים לבנק עם השקית ואין להם מושג מה קורה? אתה יודע מה שאתם עושים להם? אתם לוקחים 35% מס במקור, והם הסכימו ללכת לקראתי להוראת שעה. ובהוראת שעה הזאת הם יודיעו לכל אחד מכתב, מאלה שהפקיד כסף, באי ידיעה, והבנק לא דיווח לו. הם הבטיחו... הפקידו בבנק בעוצמה... בקופת גמל. נכון, אבל הם מכרו את הקופות גמל. הבנקים מכרו את הקופות גמל. האם ה-35% זה רק על הרווחים? לא, 35... על הקרן. על הקרן. כל כסף שהופקד מינואר 2008, 35% מס במקור, אם אתה רוצה למשוך אותו. על הקרן, דוד רותם, על הקרן. מה זה הפקעה? זה נכון. רוצים ובאנו... זה בפנסיה. זה גם יהיה... להשתמש בפנסיה. החוק הזה גם יחול על ביטוח. אבל אם עבר אדם את גיל הפנסיה. כן? אז זה למה הוא צריך לחכות? הוא עבר את גיל הפנסיה. עכשיו, כל חודש. אחרי שמר מועלם קיבל הכסף לחתונה, יקבל הודעה עכשיו מר מועלם שהוא יכול למשוך הכסף לחתונה, ועוד הרבה מועלמים ולוי וכהנים יקבלו הודעה נפרדת שעד 31 לדצמבר 2011 הם יכולים למשוך את כספם והם לא ישלמו מס על המקור, אלא ישלמו מס רווחי הון כפי שמקובל במשק. ותראה להפתעתי, אחרי שזה עבר בוועדת הכספים, אני מסתכל על החוק הזה ואני אומר, איך מתגלגל לו דבר? אני מסתכל בעיתון כלכליסט ואני רואה כתבה שמישהו סידר את זה. איזה יועץ פנסיה סידר את זה. אני מצלצל לכתבת ואומר לה, תגידי לי, מה זה הדבר הזה? מי? אומרת לי, תשמע, בן אדם. אני אומר לה, אני לא מכיר את הבן אדם, הוא לא היה אבל הוא סידר את זה. ואני אומר לה, תשמעי, אני עובד על זה שנה, עם יועצים המון שעות, עבודה מושקעת, מסודרת. אז הוא אומר, לא, אני שלחתי לו אימייל, שיש תקלה, ובגלל האימייל אני סידרתי. אז זה נולד, אתה יודע, כמו שכל דבר נולד, בקריאה של דף בנק שהתברר לי שעושקים את הגמלאים בגלל חוסר ידיעה, ומטילים עליהם מס על הפקדות. חבר הכנסת רותם, האם דבר כזה בכלל יכול להיות מה זאת אומרת, אם לא הייתי שומע את חבר הכנסת כץ ואת חבר הכנסת גפני, לא הייתי מאמין, מה, יכולים לגבות ממני מס על כסף שלי ששילמתי עליו מס? אדוני היושב-ראש, אבל אדוני חבר הכנסת האוצר, שעכשיו היינו צריכים אותו בגלל שאת החוק הזה עשתה הממשלה הקודמת. אנחנו עכשיו מתקנים את החוק הזה. ככה נראים דברים שמעבירים אותם בחוק ההסדרים בצורה חפוזה, שלא נכנסים. הנה, אני היום התחלתי היום בחוק ההסדרים דיונים על הפנסיה הצבאית, על העלאת גיל הפרישה, ואני אומר לך שיש שם עוולות שגם האוצר שישב מולי לא ידע לענות לי, אז ביקשתי שבפעם הבאה הוא יביא מומחה לשאלות פשוטות על כמה עלויות, כמה הפסדים, כמה תגמולים. ואנחנו בחודש אחד, אחרי שהלאמנו את הקופות ב-2003, צריכים להחליט על גורל, שעומד ראש אכ"א ואומר שהדבר הזה יחבל בצבא הגנה לישראל. לא יודע מה להגיד. חוק יסוד חופש העיסוק, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, כל החוקים האוניברסליים, איך יכול ליצור מצב שבו אנחנו משלמים מס הכנסה על דבר ששילמנו עליו מס הכנסה ואנחנו חוסכים אותו? אדוני שואל שאלות את משרד האוצר. במדינת ישראל משרד האוצר יודע להמציא המצאות. אדוני היושב-ראש, כולו 35% מס במקור. לא נורא כל כך. 8 גומיות, אבל 16 גומיות השאירו. לקחו רק 8 גומיות. ואני אומר לך שעשינו פה עבודה יסודית. לצערי... עוד בלס מועלם. לצערי אי אפשר לעשות עבודה חפוזה שנוגעת לכל כך הרבה אנשים, ומחפפים בשביל לעמוד ביעדים של תאריכים.
ויש שני נושאים, גם בחוק ההסדרים הזה שבאו לוועדה שלי, זה המסלקה הפנסיונית, שאני לא יודע איך אפשר לגמור את זה בשבועיים, והעלאת גיל הפרישה וקביעת פנסיה עתידית לחיילי צה"ל, מבלי להיכנס לפרטים, והפרטים האלה דורשים מקצועיות וזמן, ואני מקווה שלא יקרה מצב כמו שהסיפור הזה של משפחת מועלם, שאתה תבוא ותשב על הדוכן הזה, ותגיד בטח חיים הוזה, למה לא יכול להיות כאלה דברים. אז הנה, לרייטינג הגדול שנמצא אצלנו בערוץ הכנסת הם שמעו, ואתה בטח תבדוק ותבוא ותגיד לי, וואלה, לא הזית. ברוך אמר לשולם, תקנה פייס, תשלם 3 לירות, תקבל 100,000. ואחר כך הוא אומר, אין 100,000, אין 50,000, אבל גם 3 לירות הלך. גנב ואין גנב. הוא אמר, זה פטנט של התל אביבים, זה שייקה אופיר אמר לו. טוב, אז אני שמח על תמיכתו של גפני כיו"ר ועדת הכספים, שאני כיו"ר ועדת המשנה בענייני פנסיה ועדת הכספים כפוף אליו, והוא עשה את זה במהרה והרחיב את הזמן שאפשר לשלוף את הכסף הזה, ומשפחת מועלם תוכל להוציא את הכסף בלי 35% מס ולתת מתנה נאה לנכד. תודה רבה לכם. תודה רבה. זו הצעת חוק ממשלתית שהממשלה הבינה שהדברים האלה הם הזויים. הממשלה הביאה חוק שחלקו התחיל וחלקו התחיל. חיים כץ בוועדת המשנה הרחיב את ההטבות, ובמליאת הוועדה הרחבנו את זה עוד יותר. הם הגיעו להסכמה. הכנסת הבינה, משרד האוצר לא הבין. אנחנו נלחמנו נגד חוק ההסדרים ולא ידענו עד כמה אנחנו צריכים. זה חוק ממשלתי שחוקקה הממשלה. טוב, יישר כוח ליושב ראש ועדת הכספים וליושב ראש ועדת העבודה והרווחה ולכל העוסקים במלאכה, תהיו ברוכים. אני בטוח שאני מברך בשם כל אזרחי ישראל אשר מתפלאים מדוע היה חוק הזה. אבל אנחנו עכשיו נעשה דבר שיתקן את המעוות, לידי כך שנצביע על הצעת החוק. חבר הכנסת חיים כץ, אדוני ניצל את ההסתייגות כדי לדבר. אתה מבקש שאנחנו נצביע. לכן אין הסתייגויות לחוק זה, ואנחנו נצביע מקשה אחת על הצעת החוק כפי שהיא מובאת בפנינו על פי המלצת הוועדה. ובכן, רבותי חברי הכנסת, נא להצביע הצעת חוק הפיקוח על שירותים פיננסיים קופות גמל (תיקון מס' 5 והוראת שעה). מי בעד, מי נגד, מי נמנע? נא להצביע מקשה אחת בקריאה שנייה. נא להצביע. בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים. אני קובע שהצעת החוק עברה קריאה שנייה. אדוני יושב ראש הוועדה, אם להצביע בקריאה שלישית. תודה רבה. אנחנו עוברים לקריאה שלישית. הצעת חוק הפיקוח על שירותים פיננסיים קופות גמל (תיקון מס' 5). נא להצביע. מי בעד, מי נגד בקריאה שלישית? נא להצביע. אה, 12 בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים. אני קובע שהצעת חוק הפיקוח על שירותים פיננסיים קופות גמל (תיקון מס' 5) עבר בקריאה שלישית וייכנס לספר החוקים של מדינת ישראל. תודה רבה לחברי הכנסת. אני מזמין את שר המשפטים